אנחנו לא תמיד ביחד. אז הוא לא פה. איזה יופי שהבאתי לך גרביים שתפרדים. בלילה אנחנו נפרדים. כן, עופר נשוי וגם האור נשוי. תשמעי, לטייל בקניון, בעבודה, במסגרת העבודה. גברת, חלומה של כל אישה. שובה בתורה. תגידי תודה. בפצצה, מלך אתה. אולי גם ניפרד בלילה, או בבוקר. פצצה טובה. ולוג, ולוג. מה קורה שאתמול קינה שנה לספה? אוליזה. אוליזה. נרדמת מלאה רק כבר. כן, לא עונה. מה לא עונה? לא חייקת. לא, לא עונה, לא. אולי שתקשרו אליו שמולחיצים אותם. את לא חייבת, מה שאלת את שאלים פה? את לא חייבת, אני אקבל דוח או לא? יש פקח. לא, אין פקחים. למה? אין פקחים מהעירייה בכלל, כן כסף. מה? לא הבנתי. העירייה שלנו הפסידה כסף, כל הפקחים שעבדו כאן... פיתרו את... אין פקחים בבית הגן. לא, אין להם בכלל. טיל. אז טוב. שמי הטלפון פה? חניתי רחוק ב... שלי. בראשון. הבאתי לך מסטיקים. אני, בסוף תרגיע אותו. מקבל התקף לב, באמת. זו שאיפה, סתם. אני ליזה. היי ליזה. מה נשמע? באמת, נראה טוב. אישה מקסימה. איפה השותף שלך? זה בדיוק מה שאני שואלת. הם שואלים אותי את זה, ולא מבינים שאנחנו לא כמו סמולקין וליזה גרים ביחד ו... אז הגיע הזמן שתתחילו לעשות את זה. זהו, חושבים על זה, למסד את הקשר, די כבר, די. אבל אז זה לא יהיה אותו קשר. לא, זה יהיה שונה. הרומנטיקה תתבלבל עם ה... זה ישפיע קצת, זה יעיל. הילדים יתבלבלו, הכל כבר. בואו, דופק איחור של החיים היום, אה? תקשיב, אתה פה? אני פה, כן. אני אהיה פה, וברגע שאתה רואה אותו מגיע משם... אז אני אצפור לך. תצפור לי. סבבה. טוב, מסתבר שהוא בא בכלל מכיוון אחר. תפשו בבקשה לנאמבר... עופר! זה לא עופר. שיט! לא ראה שהוא לא נבל? מה? עופר סתם אמר שהוא פה? הוא אמר פה, אולי הוא פה ברחוב. אוף, אני לא יודעת איפה הוא. טוב, הנה הוא. הוא עכשיו חנה. אני מתחבד במקום הכי יזוי בעולם, הוא בחיים לא יעלה עליי, מאחורי הפח. אז לא משנה מאיפה הוא יבוא, או מפה, או מפה, אני עליו. מה העניינים? אוי אוי, אני לא מאמין לך! גם ביום של ההופעה, הצלחת. זה היה הכי טוב. וואי, ואמרתי, אני הפעם אבוא מוכן! אני ארוג אותך ליזה! מה העניינים? כל כך טוב, זה כל פעם... הייתי מפוקס עליו. מחדש, זה נהיה יותר ויותר טוב. איזה הרמומיתה, יאללה. מה העניינים? מה שלומך? בוקר טוב. אתה מתרגש? מה זה? אני מבועל בעיקר. וואו, הצלחנו! מוטי שותף לפשע? קצת. שימו לבבות, לייקים עליכם ובערב, אף אחד לא יגיד לנו מה לעשות. טוב, אז אנחנו רגע לפני הופעת בכורה שלנו, רעבים, מתים. מתים, הנה, תראו אותם מתים. רק עופר פה עם האנרגיות, הוא עדיין באנרגיות מההבהלה שהוא אכל היום. ליזה! מה? הבנתי אותך? לא. אוכל, אוכל. כמה שעה יכול להיות בן אדם? לא יכול לאכול כולי המוגיות. נכון. הוא צריך לאכול משהו צעיר, עושה לי מפתע דרום אמריקאי כזה. כמה אנשים יכולים לאכול מוגיות? מזין, מזין. מוגיות עם שווארמה. איו. הלו! ג'וי! תודה! תעשה אוה, איך שאני שר לך. אז אני... רגע, יש לי פחד במה, אתה לא יודעת. יו, בכם לא ראיתי את השיר שלך עם זמר מזרחי. זה נכון? זה רק כזה? אוה. זה נראה כזה. אוה. עשור, עשור. טוב, אז ככה, אנחנו ממש כמה דקות לפני המופע הראשון. ואני מתרגש בטירוף, כאילו. גם אני, אבל סמולקין יותר מתרגש. הנה אתם, בואו נראה אם אני אצליח לראות אתכם. וואי, איזה כיף, עכשיו אני מתרגש. זה מאוד כיף. יאללה, אני מחליפה לבגדים שלי וביי. הנה, אנחנו עולים לבמה, חברים. בוחרים ילדים, אז גם בני וגם בנות. ברור. עולים לבמה עוד שנייה חברים, אתם לא מבינים איזה התרגשות. הם מבינים, הם מבינים. לא התרגשתי עד נקודה זו. אז נראה לי שזה הזמן לצילום הבלוג? אני מסכים איתך לגמרי. אני רוצה להזמין לבמה שלושה מתנדבים. וואו, וואו, רגע, רגע, רגע. שלושה מתנדבים שלא מפחדים מהפחד, לא מתביישים לעמוד על הבמה. יאללה, ליזה, go for it! יאללה!
בחיים שלך, לא תרימי אליי ככה ידיים, מה קורה איתך? נו, מה יש לך? סיס! זה היה מעולה, אני לא מאמינה שסוף סוף יש לנו ולוג של שמאליזה מההופעה! וואו! לגמרי! כולנו בערמות, בנים ובנות, תעשו את השורות, את הסוכנות שלנו, יש שרש...